בוקר טוב והתחלת יום מצוינת. אני מתנצלת למי שהיה כאן קודם וניסיתי לבד להסתדר בלי ליאורי, אני לא מצליחה ועשיתי כל מיני שגיאות, אז אני מתנצלת, אני מתחילה מחדש והנה אנחנו כאן. אז בוקר טוב והתחלת יום שישי נעים ומבורך, השמש זורחת, נראה שהולך להיות יום שישי נעים. אבל אני יודעת שלא קל לנו, אני יודעת שכולנו כרגע עוברים תקופה מאוד מאוד סוערת, אני יודעת שחלקנו מאומתים, חלקנו חוששים שהיינו ליד חולה קורונה, חלקנו תוהים מתי זה יקרה לנו אם אנחנו הבאים בתור, וכולנו דואגים לכולנו, שזה דרך אגב אחד הדברים היפים במדינת ישראל. אז אני רוצה לומר שאני מבינה שיש אנשים שקשה להם עם החיסונים, ואני יודעת שיש עייפות חומר איומה, ויש חשש ויש אכזבה, כי הייתה תחושה שאנחנו כבר רואים את האור בקצה המנהרה, והנה עוד פעם נראה שאנחנו חוזרים אחורה, וכמובן שכולנו קצת פוסט-טראומטיים כרגע ממה שקרה בדיוק לפני שנתיים, ואנחנו שואלים את עצמנו, אם אנחנו נכנסים שוב לאותו מסלול קשה, האם אנחנו לקראת סגר, מה יקרה למקומות העבודה שלנו, מה יקרה למקורות הפרנסה שלנו, מה יקרה לאהובים עלינו, מה יקרה לפגיעים ביותר בינינו, מה יקרה לצוותים המופלאים שלנו במערכת הבריאות, שבאמת שוקדים יום ולילה עם אנרגיה שהיא אינסופית לשמור ולסייע לנו. אז זה מצב קשה. זה מצב קשה, ואני חושבת שאנחנו צריכים לקבל את זה שזה מצב קשה, אבל אני חושבת שגם אנחנו צריכים לזכור שזה לא סוף הסיפור. אני חושבת שהתקופה היא מאוד מאוד קשה והיא מאוד מאוד מאתגרת, אבל היא גם מאפשרת לנו ללמוד דברים שמעולם לא יכולנו ללמוד. ואני רוצה רק לשתף אתכם, ולא, אני לא יודעת אם זה יביא לכם שמחה בלב, או רגיעה, או תחושת הקלה, או שזה יהיה סתם מילים שמה שנקרא, שחסרות משמעות עבורכם, אבל אני בכל זאת רוצה להסביר שמערך החיסונים, מערך החיסונים החדש שלנו, שמבוסס על RNA, הוא לא פחות מאשר קסם. למעשה אנחנו בסיטואציה היום, שאם יש, שמעולם לא הייתה בהיסטוריה האנושית, שאם יש לנו פייל של PDF, כן, שקל לנו היום לעשות אותו, כן, גם, ועושים אותו מאוד מאוד מהר של מה שנקרא של הפרופיל, של הניתוח של ה-RNA, של ה-DNA, של הווירוס, אנחנו יכולים תוך יומיים באמצעות מחשב בלבד לבנות חיסון חדש. מעולם, אנחנו בעולם, אנחנו הגענו לעידן הדיגיטלי של החיסונים. בגלל זה, דרך אגב, אנחנו מצליחים לעשות את זה כל כך מהר. אני מבינה שחלק מהאנשים זה מאוד מפחידה אותם המהירות הזאת. אני חושבת שצריך להבין שזה נס, וזה התפתחות אדירה, זה קפיצת מדרגה אדירה. עכשיו, חשוב לדעת שאנחנו לוקחים את המודל הזה לדברים שמעולם לא חשבנו שנוכל לפתור. מודרנה עובדת, למשל, כרגע כבר על חיסון נגד HIV, תחשבו. לא היה לנו, כי זה מה שנקרא, זה וירוס מאוד מאוד מורכב, עם יכולת גם לעשות שינויים, ועם 12 סוגים, וכרגע, למשל, אחרי ניסוי הוכיח את עצמו כאפקטיבי ברמה של 80% בקופים, עוברים כרגע לניסויים בבני אדם. אנחנו עובדים כרגע על חיסון ל-ALS, זאת אומרת לדברים שקשורים למחלות שמורכבות, מחלות עצבים מאוד מאוד מורכבות. אנחנו מתחילים לעבוד על חיסון נגד סרטן, נגד סרטן, שזה כמובן הגורם השני אחרי התקפי לב. אז עם כל הסבל הנוראי שכרגע מתרחש סביבנו, עם כל הקושי הגדול של כולנו, ועם עייפות החומר, ועם באמת הקריאה של הנשמה שנהיה כבר אחרי זה, אז דבר ראשון זה לא בידינו, זה ייקח עוד זמן, זה ייקח, אני חוזרת ואומרת שלצערי המומחים שאני סומכת עליהם מדברים על 2024. אבל עד אז אנחנו כבר נעבור למודל שזה כנראה יהיה, אנחנו ניקח כדורים. אני מאמינה שיתר על כך, אני מאמינה שיהיה לנו באמצעות בערכות של בינה מלאכותית, תהיה לנו יכולת לחזות מראש איזה מוטציות עלולות להיות, ולבנות להן, לבנות להן מראש את החיסונים, כמו שאנחנו יודעים שכאן עומד להגיע את טייפון, או איזושהי, מה שנקרא, איזושהי שערה גדולה, אנחנו יודעים להגיד מראש, הנה האותות, זה עלול להתקרב, ואנחנו צריכים להעריך, אני מקווה, ואני מאמינה שאנשי המדע ואנשי הרפואה המופלאים שלנו יבנו את המודלים הראויים, ויגידו לנו, חבר'ה, בעוד 4 חודשים יכול להיות א', ב' וג', ואנחנו ניקח את הדברים מראש. אבל מה שזה אומר לנו, שאנחנו צריכים להיות פתוחים. אנחנו צריכים להבין שיש לנו זכות אדירה ליהנות מן החיסונים האלה. זה לא עונש, זאת ברכה.
זאת ברכה שההשלכות של הארוכות הטווח הן אדירות. עכשיו, אנחנו, משום שאנחנו באמצע האירוע, אין לנו כרגע נתונים שבאים ואומרים מה המשמעות של ההרחבה של המערכת החיסונית הזאת. זאת אומרת, לצורך העניין, כמה מחלות אחרות נמנעו. שאנחנו יודעים את זה, למשל, כאשר בהודו חיסנו בפני הבעבועות רוח, אפילו שזה היה במודל הישן של החיסונים, היה כבר שיפור גם במחלות אחרות. אין לנו כרגע דאטה שבאה ואומרת בכמה זה מעריך את החיים של אנשים שלקחו חיסונים וכן הלאה. אני מאמינה שיעשו מחקרים ואנחנו נגלה את זה. אבל אנחנו צריכים לתת אמון בכלי המופלא שהמדע והרפואה בנו עבורנו, ולאמץ אותו אל חיקנו באמת בעוצמה, ולהודות על כל רגע שיש לנו חיסונים. וכן, יהיה חיסון שישי, לא רק חמישי, יש עכשיו את הרביעי, יש את החמישי, את השישי יהיו עוד. אבל אנחנו צריכים להבין שאנחנו נראה את הברכה בזה רק לאורך זמן, ואנחנו צריכים להיות אופטימיים ומלא אמון. זהו, ועכשיו אני רוצה לצלול לחלק השני של ההרצאה, של עולם אמיץ חדש נולד, ואני רוצה כרגע, אני רק אתזכר אותנו, ממש ממש בקצרה, דיברנו כבר על זה שאנחנו על פני רצף הזמן, ובגלל זה כל כך קשה לנו, כי אנחנו בין לבין, המקום של בין לבין הוא תמיד הקשה ביותר. אני רוצה להזכיר לכולנו, לא שאני צריכה להזכיר, שכולנו כרגע, מה שנקרא, כמו שברנה בראון הגדולה אומרת לנו, כולנו כרגע עושים דוקטורט בפגיעות, אבל משם נולדים דברים טובים, ושאני רוצה לדבר, מה שנקרא, על המודל, על התרחיש האופטימי ביותר, כי אופטימיות זאת אסטרטגיה. חבר'ה, אופטימיות זאת אסטרטגיה, זו לא גחמה, זה לא אפיון אישיותי, זה לא מצב רוח, זה תפיסת עולם שאתה מאמץ על לבך, וכולנו עוברים דברים קשים כרגע. אין אף אחד, מה שנקרא, שזה לא עובר עליו. ואני חושבת שרק אם אנחנו נאמץ את הסנריו הפוזיטיבי ביותר, אנחנו כנראה נגיע למקום הרבה הרבה יותר טוב, משום שכדי, אנחנו צריכים לשים לעצמנו את המטרה הזאת, כדי בסופו של דבר להגיע אליה. אני רוצה להזכיר רק שהדבר המרכזי שדיברנו עליו בהרצאה הקודמת, זה בעצם על השינוי התרבותי, וכשאנחנו מדברים על שינוי תרבותי, אנחנו מדברים כמובן על כך שיהיה לנו מערך ערכים חדש, סמלים, גיבורים, סגנון חיים, נורמות ודפוסים חדשים לחדשים, שזה כרגע בהתהוות, אנחנו עוד לא רואים את זה כרגע. מה שאנחנו רואים זה ניצנים, מה שאנחנו רואים למשל זה הסיפור של מעבר, אנשים שמה שנקרא קוראים לזה כרגע big migration וכן הלאה, אני חושבת שזה משהו יותר עמוק בעולם העבודה, פתאום אנחנו רואים את האנשים קמים ועוזבים מקומות עבודה למרות שאין להם שום ביטחון במשהו אחר, תכף אני ארחיב את הסיבות לכך להערכתי, אבל מה שאני באה ואני אומרת שבעיניי זה האיתותים הראשונים לתרבות חדשה, אנחנו לא רואים תרבות חדשה כאשר היא נולדת, אנחנו רואים אותה רק כעשור אחר כך, אבל הזרעים התחילו, הזרעים יזרעו ב-2020. והסיפור של מה שרואים, התופעות שרואים כרגע בעולם העבודה, זה רק ההתחלה של השינוי. כשנשב ב-2030, 2035 ונשאל איך הגענו לתרבות החדשה הזאת שבעיניי טובה יותר מהתרבות שאנחנו באים ממנה, זה הרגע שבו זה קורה. אוקיי, אז אני רוצה עכשיו לדבר, ואני כבר אומרת מראש שהיום באופן יוצא מן הכלל, ייתכן שלהרצאה יהיו שני חלקים ואני אצריך לעצור, ואני אחזור להמשיך את החלק השני. אז מה שקורה לנו כרגע, המרחב האישי שלנו משתנה. אנחנו רואים שיפט מאוד גדול בין מה שיש לי למי אני כבן אדם. זה הסיבה שאנשים מנהלי משאבי אנוש, הם לא מבינים איך אנשים עוזבים בלי שיש להם משהו ביד. הם לא בכך עוזבים למקום עבודה אחר, כי הם רוצים לשאול שאלות לגבי עצמם. זה מה שנקרא אקט התנהגותי שמבטא, סליחה, אני מתנצלת, אני אקח רגע שלוק, זה אקט התנהגותי שמבטא שינוי פנימי מאוד מאוד משמעותי. אנחנו לא יכולים יותר לחשוב מונחים של אני, אנחנו רואים שאנחנו יכולים לחשוב מונחים של אנחנו, וזה לא משנה כרגע אם אנחנו, אם זה אני והכלב שלי, אם זה אני והבן זוג שלי, אם זה אני והמשפחה הגרעינית עם הילדים, ואם זה המשפחה המורחבת יותר, וכן הלאה וכן הלאה, או זה השכונה או הקהילה וכן הלאה, אנחנו רואים שאנחנו מבינים יותר ויותר כמה אנחנו מחוברים. We are all wired. We are all wired, ואני רוצה להזכיר לכולנו שאנחנו דומים אחד לשני ב-99.99, כמו שאומרת דוקטור טיפני וורה, אני חושבת שאנחנו חווים את זה. ומה שאנחנו רואים, שאנחנו לא עוסקים אך ורק במשפחה הגרעינית, אלא באמת מה קורה בסביבה, אנחנו רואים שהקהילה הופכת להיות משהו הרבה הרבה יותר משמעותי. אנחנו רואים שיש התבוננות אחרת במבוגרים יותר. הייתה לנו נטייה להסתכל על בני גילינו, אוקיי, 5 שנים למעלה, 5 שנים למטה, אנחנו רגישים הרבה יותר למבוגרים. יש את המשוררת המופלאה
האמריקאית שמדברת על התקופה של הסגר הגדול בניו יורק, והיא באה ואומרת שלמעשה אנשים חושבים שזה אקט של פחד שהחובות ריקים, והיא חושבת שזה אקט של אהבה, כי היא אומרת אנחנו שומרים על עצמנו ואנחנו שומרים על עצמנו, אנחנו שומרים על אחרים שלעולם לא נראה אותם, ולעולם הם לא יוכלו להגיד לנו תודה על כך, ואני חושבת שזה מה שאנחנו עושים כרגע, במיוחד בשביל המבוגרים, והמבוגרים במקרה הנוכחי זה מראה מקום לחלשים יותר. אנחנו מבינים שאי אפשר יותר להסתכל על הכאן ועכשיו, אנחנו מבינים שאנחנו צריך להערך למחר ומעבר לו, כי אנחנו מבינים שיש לנו עוד דברים שאנחנו נצטרך, מה שנקרא מצד אחד להתמודד, אבל גם יהיה לנו הזדמנויות שאנחנו לא חשבנו שתהיה לנו. אנחנו רואים שהבית שלנו שעד עכשיו היה משהו סגור לחלוטין, כן? כל אחד הייתה לו את הפינה שלו, היה פעילויות קבועות בכל מקום. ברגע שאנחנו נכנסים לבית ויוצאים מהבית, אנחנו צריכים שהבית עצמו יהיה גמיש. מה קורה שמישהו צריך להיכנס לבידוד? מה קורה כאשר יש לנו פתאום אורחים? מה קורה כאשר אנחנו מתחילים, לא רוצים להתארח בחוץ, כי אנחנו חוששים שיש סכנת הידבקות וכן הלאה. כל הסיפור של הבית, תחשבו על זה יותר במונחים של בית יפני, כן? שהקירות הן קירות שאתה יכול להזיז אותן, זאת אומרת, הנושא של המודולריות של הבית תהיה מאוד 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 משמעותית, ואנחנו נרצה בית שאנחנו רואים כמו אקורדיון, להגדיל, להקטין את הנפח שלו, את ההיקפים שלו וכן הלאה. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל בארצות הברית יש מה שנקרא הגירה אדירה לבתים פרטיים מחוץ לערים, כדי לאפשר תחושה של חופש וחיבור לטבע, שהוא גם כן דבר מאוד מאוד משמעותי, דווקא בתקופה שאנחנו צריכים להסתגר לטבע, יש השלכה הרבה יותר גדולה בהקשר הזה. אנחנו עוברים מהנאה, מאינדלג'נס, לסוגיות שנוגעות בחוסן נפשי ושלווה. לצערי הרב, אנחנו רואים עלייה מאוד מאוד גדולה בדיכאון, בקשיים נפשיים, ואנחנו מבינים שזה הרבה הרבה יותר משמעותי כרגע, אוקיי? אנחנו רואים את הנהייה והנהירה, ואני שמחה על כך, למדיטציות, ליוגה, אוקיי? וגם מי שלא יכול לעשות מדיטציה, חבר'ה, אני רוצה שתבינו שאחד הדברים המשמעותיים שלמדתי, שיש לנו כלים ואמצעים לא פחות טובים ממדיטציה, למי שקשה לשבת ולא, ומה שנקרא, ולא לזוז, יש כלים לא פחות טובים מאשר מדיטציה, כאשר אחד מהם, למשל, זה הנושא של בעצם לשבת ולהסתכל ולראות אם משהו משתנה. גם אם אתם באוטו ואתם מסתכלים מסביב אם משהו משתנה, קחו בחשבון שזה בדיוק אותו דבר, בדיוק אותו דבר כמו למעשה לשבת ולעשות מדיטציה, שזה בדיוק את אותו אפקט על המוח. ללכת, הליכה, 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 חבר'ה, זה כלים שהטבע נתן לנו, שהגוף נותן לנו כדי לבנות חוסן נפשי ושלווה. אנחנו עוברים מנקי ומסודר, שזה היה הדגה מה שנקרא הקודם, להיגיין ובדוק. זה שיפט מאוד מאוד משמעותי, שיפגוש אותנו בכל נושא, בכל דבר, ואנחנו צריכים להבין אותו. נקי ומסודר, it's nice to have. אבל האם היא היגייני, האם זה בדוק? יהיה לזה השלכות אדירות, דרך אגב, על מה שנקרא, על כל דבר. על האוכל שאנחנו מזמינים גם החוץ, מהחוץ אנחנו רוצים לדעת איך עובדים עליו. אם אנחנו נוסעים לבית מלון, אנחנו רוצים לדעת שהוא היגייני ובדוק. כשאנחנו עולים לטיסה, אנחנו בוודאות רוצים לדעת שזה היגייני מאוד שם. והדבר הבא שהוא מאוד מאוד מעניין, זה שאנחנו בעבר התעסקנו עם הבריאות שלנו, היא בסדר, היא מספקת. ומה שאנחנו נראה, ואנחנו עוד לא רואים את זה, אנחנו עוד לא רואים את זה, אבל אני מאמינה שהתקופה הנוכחית היא שיפט מאוד מרכזי בכל מה שקשור לתפיסה שלנו של מה זה בריאות, ומה שאנחנו נרצה, אנחנו לא נרצה להסתפק ב-good enough, במספיק, אלא אנחנו נרצה לחזק את הבריאות, ואנחנו נרצה להגיע לבריאות שהיא יותר ויותר טובה, ויותר, מה שנקרא, עמידה גם בתנאים משתנים וגם בסיטואציות יותר קשות. וזה יחייב אותנו לרישאפל במה שאנחנו אוכלים, אם אנחנו לוקחים תוספים או לא לוקחים תוספים, אני לא אתנס כרגע לוויכוח כרגע המקצועי שיהיה סביב הסיפור של תוספים, האם אנחנו חיים באופן נכון, האם אנחנו ישנים מספיק, סוגיה קריטית, חבר'ה, בתקופות קשות, אני ממש ממש ממליצה לישון, לישון טוב, לישון 8 שעות, אין תרופה יותר טובה למוח, לנפש ולגוף, מאשר שינה. חבר'ה, זה עומד לרשותנו, זה לא עולה שקל. וגם אם יש לכם מה שנקרא קשיי שינה, מדיטציה, הומאופתיה וכן הלאה, אנא תיקחו, אל תוותרו על השינה הטובה. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל מה שנקרא, אדם שלא ישן, שלא ישן מספיק שעות, שזה פחות מ6 שעות ביום, על ידי ארגון הבריאות העולמי,
מה שנקרא מוגדר עם עלייה מאוד מאוד גדולה בסיכון לכל המחלות, ומעבר לזה עם יכולת קבלת החלטות ירודה. Okay? ואחד הדברים שאנחנו נתעסק איתו הרבה מאוד זה הסיפור של מה זה privacy. מה זה privacy? מה המשמעות העמוקה כלפיי, כלפי הסביבה שלי וכן הלאה? ומשום שאנחנו כרגע בחוויה מאוד מאוד קשה של פריצה לפרטיות שלנו, כולל הפלטפורמה שאני מציגה עליה כרגע כמובן, של פייסבוק, שאני מאוד מאוד מוטרדת מהכניסה שלהם והניסיון שלהם לקחת בעלות על מה שנקרא המטאברס, ואני לא אדבר על זה היום, יהיה לנו זמן לדבר על זה, אבל עם 3 מיליארד בני אדם על המערכת, ואנחנו עדיין וכולנו משתמשים בה, ואנחנו מבינים שבעצם משתמשים בנו, אנחנו המטבע שעובר לסוחר. אוקיי? מה שניתן לנו בחינם כנראה עולה לנו מאוד בדברים אחרים, אני חושבת שדברים שאנחנו נצטרך לטפל בהם, והסוגיה של פרטיות בשליטה, אנחנו תכף נדבר, אנחנו יותר ויותר נהיה שם. ואנחנו נחליט למי אנחנו נותנים גישה לנתונים שלנו, מתי, לאיזה חלק מהם וכן הלאה. אני חושבת שאנחנו יורדים מהצרכנות ככלי מרכזי שמגדיר מי אנחנו. אנחנו לאורך תקופה כל כך ארוכה, אוקיי? מה שיש לי, מה שאני קונה, ולא פלא שזה היה played out לחלוטין עם מה שנקרא, עם מערכות שעודדו את הצרכנות, כן? את הנושא של צרכנות מואצת, צרכנות שמה שנקרא מונעת על ידי אופנה, על ידי יצירה של מודלים, של מודלים לחיקוי שבעצם מה שנקרא כל עונה מחליפים את הצבעים וכן הלאה. אני לא רואה שבטבע, כל הצבעים משתנים כל הזמן, אוקיי? אז הסוגיה הזאת של צרכנות, ולא משנה כרגע אנחנו מדברים על אוכל, אנחנו מדברים על ביגוד, אנחנו מדברים על הנעלה, או אפילו על נסיעות לחול וכן הלאה, אנחנו נצטרך לשאול את עצמנו, האם באמת מה שיש לי, האם אוסף הפריטים שאני קונה, זה מי שמייצג את מי שאני, או שיש דברים הרבה יותר עמוקים. ואנחנו רואים את הדור החדש, אנחנו רואים את הצמיחה, כמו של פטריות מתחת לגשם של החנויות, מה שנקרא, ליד שנייה. אני רואה מותגים מובילים שבונים בעצמם, כן? כמו Ministry of Supply, שאני מאוד אוהבת את המוצרים שלהם, כן? או פטגוניה שבונים בעצמם חנויות של יד שנייה, ואנחנו נראה את זה יותר ויותר. כי ההבנה שאין צורך לקנות, אנחנו רואים את כל התנועה של החלפה וקנייה של מה שנקרא סניקרס, שהיא נפלאה בעיניי, ומודלים של ניקיון של סניקרס וכן הלאה. אני חושבת שזה עולם חדש, שזה כנראה מה שנקרא צרכנות מעגלית, שאנחנו נראה את זה יותר ויותר. ואנחנו עוד פעם תחת המודל הזה של האגו במרכז, ושל אני כישות נפרדת שלא מחוברת, אנחנו רואים את המעבר לשיתופיות, לשארינג, ואנחנו נראה אותו בעוצמה שהיא אך ורק גדלה והולכת לשמחתי הרבה. אני חושבת שאנחנו רואים את זה מאוד יפה כאשר אנחנו כמובן מסתכלים גם על הארוחות של אנשים שאוכלים ביחד. אני חושבת שאנחנו רואים את המפגש של האצבעות בזמן שאנחנו נהנים משהו שהוא ארומטי ומעורר שמחה ומעורר את כל, פונה לכל החושים, אנחנו נראה את זה יותר ויותר. משום שהצרכנות הייתה כל כך מרכזית, ומשום שמה שיש לי הגדיר כל כך מי שאני, אנחנו התייחסנו אל החופשה כאל סוג של מטען שמאפשר לנו להמשיך הלאה. אני זוכרת שהיה שלב שקראתי כל מיני מחקרים על איזה חופשה מאפשרת לי להיות יותר מוטען. האם זו חופשה של חודש, ואחר כך חזרה, ואז היו הרבה מאוד מסקנות שדעו שמספיק חופשות קטנות של 5 ימים, שמה שנקרא משתמשות לך כצ'ארג'ר. אבל מה קורה אם אנחנו משנים את הקונספט? וחופשה היא לא מטען, אלא בעצם היא סוג של הפסקה שהמטרה שלה היא לאפשר לי הבנה ולמידה והתנסות במרחב החיצוני, אבל חשוב מכך, במרחב הפנימי שלי. או במרחב שלי עם בן הזוג, או עם המשפחה, עם המקורב, ובעצם זה משהו אחר, זה לא איך אני נטען כדי להמשיך לרוץ, אלא הפסקה שמאפשרת לי התבוננות עמוקה, הבנה ויצירת תובנות חדשות,
והגדרה אולי שונה של המשך הדרך. ולכן הצורך לנסוע למקום אחר בשביל לעשות את החופשה, כן? ולאסוף חוויות חיצוניות, לא שאני מזלזלת, ואני חושבת שזה דבר נפלא שאנשים נוסעים עד קצוות עולם ורואים מה שנקרא דברים ושבטים שאולי נעלמים ומאזינים לשפות שאולי נעלמות עוד רגע. אני לא מזלזלת, אני לא נגד זה חס וחלילה, אבל אני חושבת שאנחנו יכולים להתחיל להגדיר את החופשה כמשהו שונה. אנחנו נראה, דרך אגב, אני חוזרת ואומרת כל הזמן שעולם המונחים שלנו הוא לא מספיק טוב. הוא לא מספיק מדויק, הוא מתאים לתקופה שהייתה, ואחד הדברים שאנחנו נראה, אני מאמינה שתחת ההגדרה של המילה חופשה, שכרגע יש לנו מילה אחת, חופש חופשה, אנחנו נתחיל לראות מערך הרבה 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 יותר רחב של מונחים. אנחנו נראה סוגים שונים של, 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 של מונחים, של מילים, שתחת ההגדרה כוללת מה שנקרא של הפסקה או חופשה, יש להם פתאום משמעויות שונות לחלוטין. כי אנחנו נרשה לעצמנו לחקור את המרחב. אנחנו רואים, והקורונה הייתה דוגמה פנטסטית, זה כבר קרה קודם, אבל חבר'ה, לי יש קרוב, לי יש כבוד עמוק למין הגברי. ואני חושבת שלכולנו, לנשים יש לא מעט טענות על המין הגברי בהרבה מאוד מונחים, אבל אני חושבת שלהיות גבר בעיניי לפחות, יסלחו לי כאן הגברים ותסלח לי הנשים גם, הרבה יותר קשה לפעמים מאשר להיות אישה, כי יש להם בסיס הרבה הרבה יותר צר, הרבה הרבה יותר צר לצערי, להגדרת הדימוי העצמי, ומעבר לזה למקורות חיזוק וכן הלאה. אנחנו רואים את זה דרך אגב מאוד מאוד חזק דווקא במה שקורה לגברים כאשר הם עוזבים את מקום העבודה, בטח הדור הישן. ואחד המחקרים המאוד מאוד קשים שבוצעו בארצות הברית 30 שנה אחרי שהם, מה שנקרא, בנו את הביטוח הלאומי, הם רצו לבדוק כמה חודשים הם נותנים לגברים, מה שנקרא שכר, אחרי שהם יוצאים לפנסיה, כן? והנתון המאוד עצוב הוא שבממוצע זה היה 26 חודשים בלבד. כי ברגע שגברים איבדו את הבסיס האיתן להגדרת הזהות העצמית שלהם, ולא היה להם יכולת כרגע לעשות מה שנקרא, לא הייתה מספיק גמישות לבנות את זה מחדש, כי זה כבר אנשים יותר מבוגרים, למעשה הם איבדו את הרצון לחיות. איבדו את הרצון לחיות, וזה דבר שהוא מאוד מאוד עצוב, אני חושבת שאנחנו צריכים לטפל בו. אני מאמינה שכרגע יש שינוי, אבל אחד הדברים המשמעותיים שיתנו לנו כלים גם לנשים להתפתח וגם לגברים להתפתח בו זמנית, אנחנו כולנו צריכים להתפתח ביחד, זה כמובן עירוב תפקידים. אני מלאת שמחה כשאני רואה גברים צעירים ברוטשילד בשעה 7:00 ביום שבת, הלומי עייפות מסתובבים עם התינוקות בזמן שאימא ישנה. אני חושבת שגברים יכולים לבשל לא פחות טוב, חלקם יותר טוב. אני חושבת שמכונת כביסה חסרת רגישות למי מפעיל אותה, מוכנה שזה יהיה יד יותר מסוכסת או יד פחות מסוכסת, עם לק ובלי לק. המכשירים שסביבנו הם כלי, הם אמצעי, הטכנולוגיה בפירוש מאפשרת לעירוב התפקידים הזה, ולוויתור על מה שנקרא הגבולות הכל כך נוקשים שהיו לנו בנושא הזה. חבר'ה, אנחנו, אם מישהו חושב שאנחנו מה שנקרא הולכים אחורה מבחינת דיגיטציה, זה הפוך, אנחנו עוברים כרגע דיגיטציה מלאה, יותר ויותר מכשירים שלנו, יותר ויותר אמצעים שלנו יהיו דיגיטליים, אנחנו נחיה יותר ויותר במרחב הדיגיטלי, יהיה לזה כל מיני השלכות, אבל אנחנו נדבר על זה לא כרגע על כל הנושא של Web3, אבל מה שחשוב להבין זה שזה, אנחנו ננהל את זה יותר חכם בעיניי ב-Web3, ואנחנו, הדיגיטציה תהיה הפעם הרבה יותר לטובתנו, המשתמשים. זאת אומרת, בעוד שהיה לנו את ווב אחד, שבו באמת, זה באמת היה כלי לדמוקרטיזציה, להכללה של כולנו, ובשלב של ווב 2, שזה בעצם השלב של החברות הגדולות, כן? שזה אמזון, פייסבוק וכן הלאה, שזה השלב שכרגע אנחנו מסיימים אותו להערכתי, אוקיי? וזה תחת הסיבות לפאניקה של פייסבוק והכניסה שלהם כמובן למטה, זה הדבר שישפיע מאוד עלינו. והטכנולוגיה היא תהיה מה שנקרא, לא רק משאב, היא תהיה תשתית. אז אני רוצה לעצור כאן כרגע, ואני רוצה להגיד שמה שאני חושבת זה שבעצם יהיה לנו סידוד ערכי, יהיה לנו הרבה יותר השקעה במערכות היחסים הפרטיות, ואנחנו נדאג יותר, ואנחנו כולנו נדאג לבריאות שלנו הרבה יותר באמצעות האני המקומט, ורפואה מונעת מתקדמת. תודה רבה, ואני אמשיך עוד מעט, ובינתיים אני נפרדת מכם.
להתראה עוד מעט, ותודה רבה. להתראות בינתיים.